זוז מפה, זוז. לא, אל תביא קאפ. מה אתה עושה? בוא אני שם לך איזה משהו אחי. לא, אין לי שירים. אני יודע, אני שם מהאינטרנט, תירגע. אין לי אינטרנט, אין לי. יש לך. אין לי אחי, אתה לא רואה? הנה. באמת אין לי. זה 24. רגע, אני לא בטוח, אני לא סגור על זה. כפיר! ארני. כפיר! לא, זה וידאו, זה וידאו. זה וידאו? זה וידאו! מה אתה אומר? מה המצב? צוות 2 לפני שבירת דיסטנס 2012 עם המפקדים. ליבר, מה אתה אומר? שגיא פלג בבלבול רציני. למה הבאת כזה מצלמה יקרה לשטח? שחר. בוא, שחר, בוא. הנה. בוא, כפרה, בוא. בואו נקוד. תביאו את זה פה. בוא נקוד הנגד. בוא נעבוד. תעשה שחר, תעשה. חצי שנה שאנחנו מכינים את המצלים האלה. מספיק! נו, עכשיו תעשה את בן. תעשה את זה, נו. טוב, בוא נעבוד על מקצועי. נו, תמשיך. 2 דקות, החזרתי את הסקמסים. 2, צא. 2 דקות, נגעתם במגדל מים, חזרתם, בזמן, אכלתם ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב. עשיתם סיבוב במגדל מים. דקה וחצי צא. כמה חצי, גלגול הימים. יאללה חבר'ה, שירים ברפה. לא, מישהו, תגידו כבר. משהו מצחיק, מה יש לכם אתם? משהו מצחיק. מה מצחיק, גולני? גולני שלי? אבל לא בשבילי. הנה, יש לי שיר. יאללה, חבר'ה, קח רגע, תחזיק. יאללה! תחזיק, לא, יאללה, כושי עברי. יאללה, דימונה. אנחנו מלא כושי בדימונה, דע לך זה המעוז הכי גדול. בואנה, הוא נראה כמו איזה לוחם אפריקאי כזה. יאללה, אדיס. רגע, תתקרב, אני לא רואה אותך. בולה. הנה, מקונן in the church. הנה, כפיר פה. בוא. תבין, אתה הולך מטר, אני לא רואה, באמא שלי. אני רואה. אני רואה רק... תן לנו בריקודים. לא אחי, זה היה חד פעמי בזמנו. תדליק את הפצל. זה אני, זה כפיר. יאללה, תרקדו חבר'ה. אני כפיר. תעיר עליו. אנחנו פה בצוות הביסטיים. לא נדע פעילות מבצעית. נו, פארטי.